עכשיו בוויינט רדיו, ברשת עם בר שמור. צ'יל. קצת יותר מחליף למתח. <laughs> <laughs> והנה הדרופ. או. Oh. <laughs> יפה, <laughs> שתדיע. שלום לכולם, אתם בברשת איתי בר שמור, ואיתי נמצא באולפן האחד והיחיד, אפשר לכנות אותו אפילו מלך הטוויטר של ישראל. זה שם אמא אולי שרץ, עוד אני לא אותו. כל כך יודע. <laughs> רשב שי! <laughs> שלום, מה, שלום מה? אדוני, מה קורה? בסדר גמור. מה שלומך? בסדר גמור. איך עובר הבוקר? משעמם. משם, לא, סיימנו משם. מבצע, אין רפורמה, לא קורה כלום. לא, היה קרן ארנונה, היה דברים, היה עניין. ארנונה, אני רואה ארנונה, איזה אני ערבי בנייר בלק-אאוט, כאילו, <laughs> <laughs> אני חשבונות, <laughs> אני עזוב אותי. פתאום גם כולם מומחים לארנונה, נכון? כולם נהיו מומחי, מומחי ארנונה. אנחנו כל שבוע מומחים למשהו אחר. כן, <laughs> זה יפה, אבל... בין-תחומי. ההספקים של איך שאנשים יכולים לעשות דוקטורנט בכזה זמן קצר, זה... וואו. כן, אנחנו uh, מגלים יכולות כן, למידה <laughs> uh, מרשימות. טוב, כן. ושנתחיל רק נגיד uh, שלום ותודה לעורכת שלנו אליי, על המפיקה יובי כהן, ואלה תכנה שידור שלנו, עמרי זינגר. ורשף, uh, באמת אפשר להגיד שאתה באמת מלאכת וויטר, כי ממש בכל הדוחות כמעט שנוגעים במשפיענים uh, ברשת הזאת, באנשים שהכי חזקים שם ברמת אינגייג'מנט, אתה כל פעם נמצא במקומות, ממש בטופ 5, בטופ 10, אתה לא יורד משם, אתה... התברגת גבוה מאוד, יש לך בטוויטר כמעט 80 אלף עוקבים, נכון. באיזה גם עוד כמה אלפים, אתה מתקרב בצעדי ענק למאה אלף, כולם מאוד מאוד אינגייג'ד, כל uh, כמעט ציוץ שאתה מעלה יכול לעורר הרבה מאוד שיח, אבל זה בעיקר מצחיק, זה בעיקר מצחיק, כי אתה קומיקאי וכותב, ואתה כתבת, אני רק מספר למאזינים, כן, אני... לא, לא בסדר, כן, אני... אני נשען. תופח לך על השכם קצת, כן? כן. כותב בארץ נהדרת, היהודים באים, קופה ראשית, באמת בטופ של הטופ, אבל אתה גם גילית את הרשת, והרשת גילתה אותך גם, לא רק במאחורי הקלעים, אלא גם בפרונט, בתור אושייה, מצחיקה, משעשעת, צינית. אני יכול להגיד אפילו שזה בעיה חלק מהתהליך, זאת אומרת, דרך הטוויטר גם זה השפיע על ההזדמנויות שקיבלתי בכתיבה. דרך הטוויטר? כן. תסביר איך. אני תסריטאי כבר הרבה מאוד זמן, אני באמת שכל הזמן רציתי וחיכיתי להזדמנויות שבהן אני אוכל באמת אה, אה, להראות את מה שאני חושב שאני מסוגל. אה, ואז הייתה תקופה שהתחילו לקחת אה, אנשים מהרשת, היה איזה באז כזה על... יש הרבה אנשים ברשת שממש יודעים לכתוב, אה, וברגע שהבנתי שזאת הזירה להילחם בה, אה, אז נכנסתי. זאת אומרת, המטרה מלכתחילה בכתיבה ברשת הייתה... לקבל את ההזדמנויות כתיבה שאני למה? רוצה. למה? אבל, אבל גם לפני כן אתה היית כותב יחסית מוכר בסצנה ובתעשייה. אתה אומר, זה שדרג אותך משמעותית מבחינת אה, אה, להיכנס לכל מיני תוכניות שאולי לפני כן פחות שמו אה, כן, חד משמעית, בטח, בטח, כן. למשל? אני חושב שארץ נהדרת התחיל במקביל דרך הטוויטר. זאת אומרת, עצם זה שיודעים שאני גם תסריטאי ויודע לעבוד, אני מניח שזה הוסיף, אבל... אני חושב שגילו בטוויטר, כן. מה בא אליך, זאת אומרת, העורך הראשי של ארץ נהדרת, אומר בואנה, אתה כותב ממש שנון בטוויטר, אני רוצה אותך אצלי? בצורה הרבה יותר מעודנת. זה היה ניר זהבי אז, הוא גם עורך. זהבי הגדול, שעבד גם בצינור לפני עשור וחצי. נכון, נכון, נכון. אותו זהבי, והוא פנה אליי למשבצת של המבזק של קיציס. Uh, ומשם התחלנו קצת משא ומתן, כי אני אמרתי שמעניין אותי הכתיבה uh, לפאנל. Uh, ופעם ראשונה אמרתי לא. אתה uh, אמרת לא? אמרתי לא. לא למשבצת הזאת של המבזק. הרגשתי שאני okay, wow. רוצה לעשות יותר. איזה תעוזה, אוקיי. לא, זה לא, זה האמת, <laughs> לא, <laughs> לא, לא הייתה כזאת תעוזה. Okay. Uh, ועובדה שאחרי שנה <laughs> חזרתי ואמרתי uh, כן. Uh, אני זוכר גם שהגעתי לשם, uh, מולי אמר לי... שזאת אולי תהיה, זה היה לפני חמש שנים, מולי אמר לי, זאת אולי תהיה עונת בחירות. עברתי כמה, חמש זה היה בסוף? ארבע, נראה לי כן, שעברת גם אז עוד חמש, כן. כן, אז זה היה עונות בחירות בסוף. אז כן, אני חושב שהרשת תשפיע על זה, בטח. שמע, זה די מדהים מה שאתה מספר פה, שאתה, זאת אומרת, תסריטאי יחסית מוכר, כותב לסדרות טלוויזיה, חלק אנחנו מכירים יותר, חלק פחות, היה לך כמה אפיזודות גם. גם בסדרה של ריקי בליכה, שזה היה נכון לפני... קצרים. קצרים שהיה, נכון, זה היה לפני... הרבה זמן. כך וכך שנים. חשוב לי לציין שכתבתי בעונה האחרונה, והתחלתי מאוד צעיר. אוקיי. כדי שאם מישהו עושה פה את חישובי הגיל... אנחנו לא בגילנות פה, זה בסדר, אנחנו מקבלים את כולם. אני קצת מרגיש, בסדר. כן, אתה מרגיש את זה? כן, מרגיש. למה? מה, את כואב לך הגב וכזה? לא, אני בן 40, בקיץ. אתה לא נראה ארבעים. אני שמח לשמוע, או אני פה אני רק מחמאות לי... באולפן הזה. לא, אני, יש לי תיאוריה פשוט שבני ארבעים כבר לא נראים בני ארבעים, אז, אז כולם מקבלים את המחמאה הזאת. ما, למה? מה, מה מזריקים? אחרת... מה מזריקים ב... לא, אורח חיים שהשתנה לגמרי. ספורטיבי וזה? כן, אני פחות מפני. לחם. אוקיי, נחזור, נחזור, <laughs> נחזור <laughs> פחות <laughs> לחם. <laughs> <laughs> כולם אלרגים <laughs> לגלוטן. פתאום זה נהיה, תגיד, במאה ה-18 אנשים היו אלרגים לגלוטן? היה דבר כזה? תשמע, הם מתו מאוד צעירים, <laughs> אני יכול לעשות אחד פלוס זה אחד לא, פה. זה לא הגלוטן, האלרגיה הזאת לא התפתחה, אתה אומר, בגיל. <laughs> לא, לא, היא נשארה אותו דבר. <laughs> כן. <laughs> הדבר <יקרה> היציב <laughs> היחיד בכל השנים היה אלרגיה, אלרגיה לגלוטן. אלרגיה ללחם. טוב, נחזור לנושא המרכזי שלשמו התכנסנו, רשתות חברתיות, אז אתה, אתה אומר... הכתיבה שלי בטוויטר בעצם מינפה אותי בצורה כזאת שהיא מכניסה אותי אולי לתוכנית הטלוויזיה המדוברת, עתירת הרייטינג ביותר בישראל? כן, כן. זאת אומרת, אני לא יודע אם זה היה המרכיב העיקרי, אבל הוא בהחלט עזר. אני יכול להגיד לך שהרבה כותבים צעירים פונים אליי ושואלים באמת איך מגיעים למקומות האלה, ואיך מגיעים לכתוב לתוכניות מערכונים, כמובן שזה יותר מורכב, יש גם סדרות, וסדרות זה כבר, אתה צריך להציע רעיון מסוים. Uh, בתקופתי היה דבר כזה שנקרא קופי טסט. היום כמעט ולא עושים אותו. מה זה? Uh, מבחן כתיבה. Uh, לקצרים לצורך העניין, אם כבר העלית את זה, אז זה היה, תביא ארבעה מערכונים. את, את ממש מבחן. <אז> כן, מבחן. בוא נראה אם יש עם מה לעבוד. ומה, המורה כאילו, אם הוא מגחך אז זה כאילו בסדר? זה פס... אני לא הייתי בצד שקורא את ה... אז אתה לא יודע איך זה היה מצידם? לא, אני יצא לי גם לקרוא טסטים בתור תסריטאי ראשי של... אז מה, אז אתה היית עובר מבחנים, ואז אתה אומר לעצמך, טוב, אני רוצה לא ללכת לבית ספר, זה הפאן שלי, ואני רוצה לעשות מה שאני רוצה, ובוא נשלוף את זה מהמותן, מה שנקרא, בטוויטר. למה, מה האנלוגיה לבית ספר פה? לא, אתה יודע, עוברים, עוברים מבחנים בבית ספר, אז 아, זה לא כל כך כיף. לא, <laughs> קצת, קצת הפסיקו עם העניין הזה של הקופי טסטים. בגלל הרשתות. כן, אז זה מה שרציתי להגיד, שכששואלים אותי, אז אני אומר, תבלוט ברשתות, תעשה את מה שאתה עושה. <laughs> אני חושב שהרשתות גם uh, מאפשרות uh, uh, עקומת למידה של uh, כתיבה. אחת הבעיות שיש לנו כרגע זה שיש כמעט רק את הפריים טיים. פעם היה לך כל מיני ערוצים וביפ, ועשו כל מיני קומדיות ביס. -Yes. והרבה אנשים היו יכולים להיכנס ולעשות טסטים ואז להשתפשף בעבודה הספציפית הזאת. ועכשיו המעבדה הזאת היא, כן, היא הרשתות החברתיות. זאת אומרת, שמה זה הניסוי לפעמים, כמו שנגיד קומיקאי בא לבמה פתוחה וככה זורק בדיחות חדשות וככה בוחן את הקהל אם זה טוב או לא, אתה אומר, רואה זה נמצא ברשת. כן. הניסוי הזה מול הקהל, לראות מה עובד, מה לא עובד, מה מביא לייקים. הניסוי העצמי, זאת אומרת, כן. ככה אתה מתפתח ומבין, כן. מה יותר מצחיק, מה פחות מצחיק, מה רק בראש שלך. ואתה מזהה נגיד איזה אבולוציה שלך, שאתה משתפשף בכתיבה שלך תוך כדי, כשאתה כותב פאנצ'ים. צריך להגיד, הסגנון שלך בטוויטר, ברוב הפעמים הוא יחסית קצר, מתומצת, לא יותר משורה שתיים מקסימום, ופאנץ', מה שנקרא לפנים. המטרה היא כמה ש... כאילו, לדייק כמה שיותר את ה... כן, לדייק כמה, אותו כמה שיותר. יש, אתה יודע, נגיד מתן חלק שכותב סיפורים, וזה יותר ארוך קצת, וזה, אתה לא בשאנר הזה, אתה יותר תמציתי. בטוויטר ספציפית. כן, בטוויטר, כן. זה, כן, אני, אני יותר אוהב את ה... את ה אה, בכתיבה, בגלל שאתה גם לא מבצע את זה, אז יש עניין של קצב. אה, אתה צריך באמת להגיע למצב שמישהו שקורא את זה, צוחק לצורך העניין, אני לא באמת יודע מה קורה בצד השני, אבל... לנסות להעביר לפחות את התחושה הזאת. והאינטונציה צריכה להישמע בכתיבה עצמה. אז ככל שאתה מקצר ומיד... ומדייק את זה, ככה זה יוצא הרבה יותר ברור, לדעתי. מתן חלה כותב סיפורים, זה משהו אחר, אתה כבר נכנס לאיזשהו אירוע. ואז תוך כדי, אבל גם אתה שומע אותו ואתה שומע את האינטונציה, גם אם אתה לא מכיר אותו אתה כבר שומע את האינטונציה. כן, וזה מצחיק. וזה מה שהופך את הסגנון שלו לסגנון המיוחד שלו. נכון, ישב פה אגב, בן אדם מדהים, עם סיפור אישי מדהים, הפרק עליו גם אגב מאוד מומלץ. אוקיי, אני אין לי מה להציע בתחום הסיפורים האישיים, אבל אם אתה רוצה אפשר לקדם את הספר שלו שוב, אני ממליץ. הוא כתב ספר, כן, הוא לא דיבר על זה גם פה כשהוא היה, הוא לא דיבר? מה אתה אומר? אין לך <אנך> סיפור אישי, אתה אומר, קורע לב. לא, ו... אין לי מה להציע שם. אשכנזי, טיפוסי תל אביבי. הכל. ההגדרה אני... אני... תרגל... של אני התל אביבי לא טיפה. אה, אתה לא תל אביבי? לא, אני לא תל אביבי במקור, אני גר בתל אביב, אבל זה נורא מוזר, האפיון הזה מבחינתי, של תל אביבי, למרות שאני גר בתל אביב הרבה שנים. למה איפה גדלת? בכוכב יאיר. 아, שזה אוקיי. ממש היה לגדול ביישוב קטן, ב, ב, עם, עם שטחים, זה כאילו לא האווירה התל אביבית העירונית. אמ�, וזה יותר עיצב אותי מאשר השנים פה. אז... כן, אתה מרגיש כאילו אאוטסיידר כזה כשאתה גר בתל אביב? עדיין כאילו מתגעגע לטבע, אולי קצת לאווירה אחרת? אמ�, מה שנקרא, הוא... מה שקרוי פריפריה. יש שם מכנים. להגדיר את כוכב העיר כפריפריה, זה... פריפריה תודעתית, פחות... כן, נכון, נכון. יישובים שנמצאים ב... כן, לא ניתן להם את הפריפריה. טיפה, זה לא עניין של געגוע, זה עניין של שלב בחיים, אבל... כאילו מה אתה אי אפשר כאילו להיות... אני לא, אני לא באתי ל... אני לא איש של מסיבות, נגיד, זה עיר נורא של מסיבות, אני לא חווה את הדברים האלה יותר מדי. אז כל ההגדרה הזאת של למרות שעל הנייר, אתה יודע, אשכנזי, תסריטאי, כותב בארץ נהדרת. איך אתה הגעת כזה רחוק היום? זה לא בסדר, אתה לא... הרבה הרבה מרפקים, הרבה מרפקים היה צריך. איך הגעתי לא, באמת עבודה קשה, אני חייב להגיד, יש עוד אשכנזים, יש עוד אשכנזים, אני לא היחיד. אבל זה משעמם. <laughs> כן, זה משעמם, אין שום סיפור. <laughs> באמת, <laughs> שום סיפור, <laughs> עם המורה, הכוות. לרדתי לא היו מלהקים אותך. לא. אבל לארץ נהדרת כן. אגב, יש לא רק מהחולים שאתה עושה לארץ נהדרת, אלא גם ליהודים באים למשל. נכון. ופה אני רציתי להגיד לך בסוגיה מעניינת, שככה יצאנו לשוחח עליה קצת לפני השידור, במצב הנפיץ, החברתי היום. אני לא רוצה אפילו להגיד פוליטי, כי זה מצב, זה מצב חברתי, מדברים פה על זהויות, מדברים פה... ואתה בתור קומיקאי, שאתה נוגע לפעמים בדברים מאוד מאוד נפיצים, איך אתה, איך אתה עדיין עושה את זה היום, כדי שזה לא יעליב אף אחד? כי בטוויטר אתה מאוד משתדל, לפחות לפי מה שאני מזהה, ללכת בין הטיפות, ועדיין להצחיק. המטרה היא לא כן להעליב או לא להעליב, המטרה היא להיות הוגן. ולפעמים אפשר קצת לעבור את הגבול מבחינתי, בקומדיה אה, בכלל. אה, ספציפית, היהודים באים, אה, זה, זה אפילו ברמת ה... מה זאת אומרת? זה הסיפורים שלי. אני, אני, אני לא יכול להעליב מישהו, מישהו אם אני מתייחס לסיפורים שלי בגלל שזה גם, שזה גם הסיפורים שלו. זה לא משהו שיכול לקחת אותו בחשבון. ככה אני רואה את הדברים האלה. מה הכוונה? אני גדלתי על סיפורי התנ״ך, ואני גדלתי על ההיסטוריה, וזה הסיפורים שלי, וזה חלק ממה ש... אבל אתה יודע, אנחנו ו... עשויים מהדבר מה, מה, מה הזה. ו ו וזה המקור מדהים לקומדיה. אבל, ולבוא ולקחת, כי אני זוכר, היו אז גם מחאות בזמנו נגד חלק מהמערכונים של היהודים באים, שזה פגיעה בדת ופגיעה ביהדות, ואתה מסתכל על זה ואומר, חבר'ה, מה קורה לכם זה בסך הכל מערכון סאטירי הומוריסטי. אני חושב ש... שזה קיום היהדות. זאת אומרת, זאת התפיסה שלי כחלק מהתפיסה שלי לגבי היהדות. הרבנים שלי זה לארי דיוויד ו... ו... ומל ברוקס. יש כל מיני זרמים. ולפעמים uh, אני מרגיש שאת הזרם שלי, פחות מכבדים איכשהו. <laughs> כן, אתה, אתה מרגיש את זה? <laughs> מה, לא, אתה כאילו נפגע מזה שבאים ו... כשמישהו אומר, מה עשית, וכאילו נגיד אומרים על מערכון, איך האזתם ומה אתם זה, אתה יודע, מה זה איך האזנו? זה שלנו, וככה אנחנו מסתכלים על זה, בצורה קומית, בצורה סאטירית, זה לא משנה. <laughs> אז יש איזושהי טענה, שאתה יודע, כאילו קרב למי יותר חשובה היהדות. <laughs> לא, יש כמה תפיסות, ו... יאלצו לקבל גם את התפיסה הזאת. אי, אי, זה מאבק כרגע? אנחנו נכנסים פה לאזורים עמוקים קצת, אבל אתה חושב שיש מאבק כרגע סביב העניין הזה? סביב החילוניות, היכולת להתבטא ולצחוק על הכל, שלא יעצרו אותך, שלא... אתה יודע, אתה מדבר אה, בכללי על אה, אה, המאבק המאוד סוער עכשיו של אה, ליברליזם מול שמרנות. כן. אז כן, זה, זה לגמרי חלק מזה. אגב, אני עם השנים ועם החרדים שאני הכרתי, רבנים, זה הרבה פעמים אנשים מצחיקים. מאוד. גם אני הכרתי. ויש הרבה חרדים, גם בטוויטר, שהם אנשים מצחיקים מאוד. וכדי להיות מצחיק וכדי להגיד דברים, אתה צריך באמת לשחק עם הגבולות. ונראה לי שהם בסדר עם זה. אני גם, אגב, הרבה חרדים אוהבים לצפות ביהודים בהם. אולי אפילו בסתר, אני לא יודע. כן, אמרו לך את זה, אתה מקבל הודעות? אני, כן, יודע על זה, כן. אבל לא בארץ... תשמע, זה גם עניין של רפרנסים. הרבה פעמים אתה צוחק מרפרנסים שמוכרים לך. יש כל מיני תוכניות שאתה יכול לעשות רפרנסים חילוניים, שחרדים אולי לא מכירים את הרפרנסים האלה ולא גדלו עליהם. אבל פה זה באמת מכנה משותף מאוד מאוד גדול שמשלב גם אותנו וגם אותם. ולדעתי, כשהם מקבלים פתאום תוכן כזה, אז כן, הוא מאוד מלהיב ומפתיע שפתאום... מקבלים זווית אחרת לסיפור. כן, אני... גם אני אם חושב... לא מסכימים איתה, אגב. זה, זה אולי לא, נכון, אני חושב שבארץ נהדר פחות, פחות סופי, פחות נאללה, חרדים פחות נהנים לצפות, אבל זה כבר אה, סוגיה... תשמע, יכול להיות שיש אה, hate watch, אבל אני יכול יש. להגיד לך בכל מקרה שיש גם, אה, וזה גם אני מקבל הודעות מחרדים, שאמרו לי, כן, היה פרק טוב, היה ככה. כן, היה... גם... כן, אוהבים, בקולם. בטח, בטח. אוהבים, אוהבים את זה גם כי לפעמים אוהבים... מערכונים ספציפיים או, או דברים ספציפיים מצחיקים, ולפעמים אוהבים לצפות בזה גם בשביל הביקורת ובשביל החיפוש האם ומה הם יגידו עלינו מהצד הליברלי לצורך העניין. כן, אוהבים את הקלאש הזה, את הלעומתיות הזאת שנוצרת כתוצאה כן, מאיזה סוג של מתח כזה, כן. שעושה את החיים יותר מעניינים, יותר פאן. כן, אבל זה בסדר, זה לדעתי, אני דווקא אוהב את האיזון הזה. כן, אגב, אפרופו איזון... יש uh, ימים שאתה אומר אני קם על צד שמאל ואני עכשיו צוחק על ימנים או אני קם על צד ימין ואני צוחק על שמאלנים כי נגיד לצורך העניין אני מסתכל פה על uh, כמה ציוצים אחרונים שלך ואני רואה שאתה נכנס uh, די חזק ב בשני הצדדים סביב סוגיית המאבק החילוני בחרדים בנוגע לסוגיית האייפונים. יש בחור שרוצה לחלק חילוני רוצה לחלק אייפונים בחינם לחרדים כי הוא חושב שככה הוא יוציא אותם בשאלה שזה די משעשע כל העניין הזה ואתה כותב מה מדיניות חלוקת אייפונים לחילונים שחוזרים בתשובה ומיד רוצים לצאת בשאלה. אני זיהיתי הזדמנות או אולי זיהיתי הזדמנות. לצורך העניין, וזה גם המלצתי לשאר החרדים, שאם הם יוצאים בשאלה, עדיף להם כבר לחכות לאייפון 15. כן, אין טעם לצאת לך בשאלה בשביל אייפון, תחכו כבר לאייפון 15. כן, למה עכשיו? עכשיו תקבלו את הדור הישן. מה זאת אומרת? כן, זה נראה לי מעשה קצת דוחה. כן, זה דוחה בעיניכם? כן, מאוד דוחה. קודם כל זה מיסיונריות, אני... מיסיונריות חילונית. כן, מיסיונריות זה מיסיונריות. זה לא משנה מה אתה ממסניר. ממסנייר, כן. כן, זה היה פועל. נניח, כן. נשמח אם האקדימה ללשון מאזינה לנו. אם הם אומרים לגזלט, אז למה לא למסיינר? גזלות הדעת, אגב, זה השם המלא של... גזלות הדת, כן. של גזלייטינג. בקיצור, אתה אומר, אתה לא אוהב את זה שכאילו באים מתרבות אחת וכופים, או מנסים לכפות על תרבות אחרת. אני חושב שזה חלק מהליברליזם. החיה ותן לחיות אומר, אתם גם יכולים לחיות איך שאתם רוצים. זה לא שאני חושב, אני, יכול להיות שחרדים נמצאים הרבה פעמים באיזשהו עולם מנותק, ובעצם מונעים מהם את אפשרות הבחירה, ויכול להיות שההיגיון מסביב לחלוקת האייפונים היה העניין הזה, של בוא נקשר אתכם. אבל אתה יודע, אנשים, אני לא, אני לא יודע, אני מרגיש שאני לא יכול להתערב ברמה הזאת לציבור החרדי. אתה לא רואה את <Harriet> זה כמישהו שמסייע, אולי כאלה שהם גם ככה בתהליך של יציאה בשאלה. לא, זה מה, זה פרסים, זה שהשעון עושה פרסים? לסייע להם זה לעשות דברים אחרים. צא בשאלה, קבל אייפון, כזה, אתה אומר. זה ממש, רק ללקוחות חדשים, ללקוחות חדשים בלבד. הוא הסלקום החדש. כן. שאתה... קבל אם... מתנה, אתה עושה היא... לא מנוי, קבל מתנה אייפון. ואם אתה כבר חילוני, אז אתה לא... אתה לא... חדש, אתה לא משתתף במבצע הזה. אז הנה, שוב פעם דופקים את החילונים, גם תמיד, פה אתה... <laughs> תמיד, תמיד, תמיד <laughs> לוקחים לא מהחילונים, זה ברור. אה, <laughs> אתה גם אומר <אל> שוד האייפונים <laughs> הגדול, הרי הם יחזרו בש... בתשובה עוד פעם, רק <laughs> עם אייפון. בדיוק, כן. אתה... אגב, גם לצד השני הייתה לך ביקורת סביב הסכומים כרגע של הכספים הקואליציוניים. שמועברים לסיעות החרדיות, 1200 שקל לחודש לאברך, זה ממש מעט, אני במקום לוקח עוד דעת מהצד. תשמע, אני יודע, צריך להיפרנס ממשהו. בודהיזם? אני שלחתי קורות חיים לכל מיני. חזרו אליי רק מהסיינטולוגיה בינתיים. וואו, לא, לשם לא הייתי נכנס לכל מקרה. ומאומנות הפיתוי. אני בינתיים צריך להחליט ביניהם. תראה, זה קודם, זה... הציוץ הזה אומר כמה דברים. שהם לא רק נגד האברכים, זה באמת סכום לא גבוה. ההשלכות שלו הן הרבה יותר גדולות, זאת אומרת, המטרה הייתה להשוות את הדת לעבודה, וזאת המשכורת שהם מקבלים, וזאת משכורת מאוד נמוכה. אז או שמישהו יממן את הדת, לא, אלא כעסק, אתה <laughs> יודע, עסק קפיטליסטי, <laughs> באמת יממן את זה, או תרומות, זה בטוח לא אכפת לי. או שבאמת הם צריכים למצוא, אתה יודע, לעבוד. זה נראה לי ברור לכולם שהמצב הזה יוביל לאיזשהו אבדון כלכלי. זאת אומרת, זה לא ישרוד המודל הזה. לא, המודל הזה לא ישרוד. ואגב, שוב, גם פה מכלילים, אני מכיר הרבה מאוד חרדים, והרבה מאוד חרדים מהטוויטר, והם כולם עובדים. עובדים ועובדים קשה, ואנשים מאוד חרוצים. אני אפילו אגיד לך יותר מזה, אני מקווה שהכותבים הקומיים שחבויים להם שם במגזר החרדי, Uhm לא יבואו, והנה זה יישמע אנטישמי, ויקחו לנו את העבודות, בגלל שהם באמת, בגלל שהם באמת יהיו מוכשרים בזה. אבל כל עבודה אחרת בכיף. אגב, הצעת כבר לחבר'ה בארץ נדר, לקחת אולי כותב חרדי? אפרופו בשם ה... היה מחשבה ורצינו דווקא ביהודים באים להביא מישהו חרדי. כי אתה מקבל פה באמת, אבל זה לא קרה בסוף, כן, אני אעשה את הספוילר. <laughs> כי אתה מקבל פה עוד זווית ו-point of חדש של הדת עצמה ושל הסיפורים עצמם, שאנחנו לא מכירים. זה יכול לגמרי להוסיף, גם מבחינת פרשנויות שאנחנו לא <laughs> מכירים. ולמה זה לא יצא בסוף? היה משאלה כבדת? לא, אני חושב שאולי זה היה איזשהו דיבור כללי ומחשבה, ובסוף זה לא קרה. אני הייתי מאוד שמח אם זה, קורה, אם זה היה קורה. אני חושב שהכותב הזה היה הופך, יכול להפוך למאוד מסכן, כי הוא היה צריך לקחת אחריות לא רק על המערכונים שלו, אלא ככותב של כל העונה, ושם זה פוגע בדת, ויכול להיות שהוא היה גם נפגע מזה. אבל כותבים חרדים, יש מוכשרים וטובים ומצחיקים, ואם היינו יכולים להגיע למצב כזה שבו אנחנו מערבבים את הכל, זה היה מושלם. זה, אתה יודע, באוטופיה, אולי אין גבולות ואין דתות. <coughs> או שאתה יודע, כן, או שיש שכבות, ושכל אחד יבחר מה שהוא רוצה ומה שהוא יכול, זה שוב המהות הלינרליסטית. תגיד, איומ, אי, איומים אתה מקבל על דברים שאתה כותב? מעט מאוד, אני, אני חייב נגיד, להגיד שאני... נגיד רון ביטון ומערך השיפוט של ישראל באירוויזיון, שנתנו 12 נקודות לשוודיה. אוקיי. Okay. אתה קודם אז... לתת דו ספואל לשוודיה זה ממש לשגר הקטע שנוחתת בשטח שלנו. אוקיי, okay. <laughs> זה נכון. <laughs> <laughs> שלח לך 아, רון ביטון 아... הודעה מאיימת. אה, אתה... כי רון ביטון ידוע כמישהו שכועס על... <laughs> לא יודע, זה קצת... לא, אתה אומר פה ספציפית, אני, מק... אני, אני לא מקבל איומים אה, כמעט, אני מקבל קללות. קללות? כן, קללות אני מקבל. אה, שוב, בתקופה האחרונה גם אה, קצת יותר קשה, אה, יש איזה שיק, כיתוב. וזה ממש מחולק לשניים, ואם אתה טיפה חורג מכל צעד, אז אתה מקבל בראש. ואני, בגלל שבמקרה הספציפי הזה של הרפורמה, כן יש לי אג'נדה שהיא מאוד ברורה ואני מאוד uh, מאמין בה. שהיא. אז אני גם... אני, אתה תאהב את זה, אני יודע ש, שגם יורדים קצת על הגישה הזאת, אבל זה הפלייבוק של הונגריה, זה, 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 זה שקוף, זה ברור. אי אפשר להתעלם מהדברים מה האלה, הם כבר הולכים לפגישות רשמיות בהונגריה. <אנ> הונגריה מכריזה על זה שהיא רוצה לאסוף עוד מדינות לאותה <אנ> uh, שיטת משטר. זה משהו שאני ממש לא רוצה שיהיה פה, ואני, כן, אני, אני, אני אכתוב בדרכי, כן, אני לא כותב מניפסטים של כעס, אבל אני אכתוב בדרכי נגד הרפורמה הזאת. בעיקר כי אני מבין שזה מה שהם רוצים, הם רוצים כוח, זה נורא ברור. ואתה לא יכול, כאילו, אתה כן יכול לשים את עצמך בנעליים של הצד השני, וגם לצחוק מהמימד הזה. אני יכול לצחוק על מחאות מטומטמות לצורך העניין, כן. וזה מה שקורה גם עכשיו. אני צייצתי לפני uh, חודשיים שאני נורא מתבאס שאני במחנה של המיצגים. <laughs> זה נורא נורא מאכזר. <laughs> המיצגים לא נעים בעיניך? אני לא, זה פחות הטעם שלי. אני לא אומר, אתה יודע, לא אומר לעשות פה. תשמע, זאת סדרה ישנה קצת. כן, הבינג' ישן, כן. כן, לא, אבל יש כל מיני מיצגים קצת... זה מיצב, אגב, סיפורה של שפחה נחשב, לדעתי. אה, זה מיצב, נכון. משהו בתוך חלל סגור, חלל פתוח. לא, זה חי או דומם. וואי, יש מישהי בטוויטר שתהרוג אותי על דבר כזה. אני מתקשר לבוגר חוג לאדריכלות או לעיצוב פנים באוניברסיטה. או סטודנטית בבצלאל, נראה לי, גם יכולה לענות על זה. זה לפרק אחר. אבל שוב, זה סתם אני... הם יכולים באותה מידה לבוז לאומנות שלי. אתה מרגיש אבל שכקומיקאי אתה עוצר את עצמך, אתה מצנזר את עצמך בתקופה הזאת? אני... כי אם כן, זה לא טוב. לא, לא, אתה יודע, גם על הנחיה. אני כן משתדל להיות הוגן, כשזה משהו, איזשהו ציוץ רשמי, אני אקרא לו רשמי, אבל הוא לא, כי אני כותב פאנצ'ים. אבל לא, לא. לא. לא עוצר את עצמי. פוליטיקאי, מעניין, פעם פנו אליך ואמרו לך תפסיק? לא, מה פתאום. בחיים לא? מה פתאום. לא קרה. מה פתאום. היו הצעות לדוברות, נגיד, לצורך העניין, אבל... שמה? תשתף. שחיפשו דוברים, לא משנה שמות, חיפשו... אתה יודע... מה, שתכתוב על מישהו, על איזה פוליטיקאי כדי... לא, לא, שאני ממש אבוא לעבוד כדובר של... אתה תעבוד כדובר, איפה זה כאילו מתקשר? איך זה מתחבר? זה מתחבר נורא בקלות, אם תשים לב, מה שהם מחפשים זה בעיקר פאנצ'ים. <laughs> פאנצ'ים סאטירים, פאנצ'ים עם אמירות, הם נורא רוצים להצחיק, הם מתאמצים הרבה פעמים, זה מה? מאוד <laughs> מביך, אז בטח. אז, אז זאת אומרת, הציעו לך להיות דובר, אתה קומיקאי, תסריטאי, כן. והציעו לך להיות דובר רק בשביל הפאנצ'ים של פוליטיקאי? לא, לא אמרו לי בשביל פאנצ'ים, תשמע, כאילו? יש איזשהו עניין תקשורתי שבו... זאת אומרת, ה... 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 אני חושב שה... שבפאנצ'ים יש לך גם תובנות. אקטואליות, אמיתיות. לחלוטין, נכנסנו פה לרבדים מאוד מאוד עמוקים. אבל אני, זה לא מעניין אותי. וואי, איזה פוליטיקאי זה היה? לא, זה לא כזה משנה. ימין, שמאל, תן רמז, משהו, זה מעניין. שמאל, אבל אני יכול להגיד לך ש... כן, פחות מצחיקים. לא, לא, היה גם ימין, היה גם איזושהי פנייה מימין. לא איזו פנייה רצינית, אבל היה איזה ריחוח. פעם קיבלתי אס.אם.אס מבנט. וואלה. כן. שמה? לא כשהוא היה ראש ממשלה לפעמים. מה רצה? הוא שלח לי ציוץ שלי והוא כתב שזה מאוד הצחיק אותו. אתה זוכר את הציוץ? זה מעניין כי בדיעבד, אולי הוא אפילו היה... לא משנה. הוא לא כזה מצחיק בדיעבד. לא, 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 הציוץ היה שברגע שהוא יבין שהוא חילוני יהיה לו הרבה יותר קל. ואני חושב שהוא קצת הבין את זה וקצת נהיה לו יותר קל. <אז> אבל לפחות זאת הייתה התחושה, וכן, זה יכול להיות ש... אתה יודע, אחרי זה הוא שלח לי איזה לינק ואיזה נאום שלו, ו... אה, אוקיי. הוא מאוד אוהב, הוא, הוא מאוד אהב, אני לפחות מהתקופה שלפני שהוא ראש הממשלה, להיות בקשר כל הזמן עם משפיענים ואנשים ברשת החברתיות, זה אני יודע, גם ישב פה יואב אליאסי וסיפר איך בנט היה שולח לו... כל מיני דברים, וככה, היה לו חשוב להיות, מק... euh, להיות בזירת המשפיענים, מאוד. לא, הוא הבין כל... את זה גם, גם אגב, הוא זאת, הבין זה הראשונים ח... זה, את הראשונים שהבינו את זה. זה מעשה חכם, אה, ואני יכול להבין גם, אה, אה, הצל זה עמוד מאוד נורא, <laughs> כאילו, הוא עמוד מאוד פוליטי, אה, ארסי, אה, שאתה לא רוצה לקבל את הארסיות הזאת מצד אחד. כיכבת שם פעם? מה זה? את לא, שלך לא, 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 פעם? לא, טרם, טרם. חכה. לא, אני לא, לא כל כך, אני לא חושב ש... קודם כל, אני לא מעניין מבחינת... אין איזה עניין. אבל הציוצים שלך כן, לצורך העניין, מגיעים לפעמים סטטוסים מצייצים, ומגיעים לעמודים גדולים, עושים צילום מסך, ו... כן, כן, נכון. אז לשם הוא לא, לשם הוא לא יגיע. אני לא חושב שהיה לי ציוץ שיש לו מה... שיהיה לו מה להגיד עליו יותר מדי. אלא אם כן זה עליו. לא יודע. וזה לא היה עדיין. לא, בטוח היה מתישהו. היה, בבדוק. אני אפילו לא זוכר... אני אפילו לא זוכר, אבל בטוח. אתה יודע, אני עדיין בהלם מזה שפוליטיקאים, אגב, שקלת להיות דובר, זאת אומרת, זו הייתה הצעה כל כך מפתה, לא, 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 כאילו שאתה אומר לך, אני עוזב עכשיו את כל החיים שלי, ואת ארץ נהדרת, ואני... לא, לא, ממש לא מעניינת ולא כלכלית. עובד אצל מקום 31 ב... פלוס מינוס. לא, זה לא עניין אותי בשום שלב. כן, היה רכרוח להצעות, אבל זה הכל באמת היה דברים נורא, זה אף פעם לא הגיע להיות קונקרטי. אני גם לא, אוטומטית... לא, הציעו לך תשלום על, על ציוצים אבל? כי, כי זה אני יודע שהיא תופעה שקיימת. לא, מעולם לא. שפוליטיקאים באים למשפענים ורוצים כאילו לשנות את הלך הרוח ברשתות, והם מציעים ומציעים לפעמים לא, תשלום קמפיינים. לא, קודם כל אני שמח מאוד של, שלא פנו אליי. אני חושב שדווקא ארץ נעדרת זה גם איזושהי הגנה מפניות כאלה, <coughs> שזה דווקא טוב לי, כי אני כמובן הייתי מסרב. <coughs> זאת לא המהות שלי בטוויטר, זאת לא המטרה שלי בטוויטר, אני גם לא באתי לעשות כסף. <coughs> והאמת שאתה יודע, דברים, סיפורים על אנשים שמשלמים להם על ציוצים, אז אתה יודע, זה משפט ששמעתי פה ושם, אבל... אני מתקשה להאמין שזה ברמות כאלה של ממש אנשים זאת העבודה שלהם. ל... זאת אומרת, יכול להיות שזה חלק מאיזושהי, לא יודע מה, שופרות. כן. של, לכל אחד מהצדדים, לא משנה. אבל uh, מה פתאום, אני לא לא בשביל זה באתי למקצוע. תגיד, למקזור. אתה זוכר את הציוץ הראשון שלך בטוויטר, שאתה נמצא במתח עם עצמך, ואתה אומר, יצליח, לא יצליח, נכחה פה לרשת חדשה, ואתה משגר את זה, ואז מה קורה? זה, זה, זה מאוד uh, תהליך, זאת אומרת, אני התחלתי עם מעט, מעט כותבים, עם, עם מעט תוקבים כמו כולם, אז זה לא... אתה יודע שעכשיו, אני בהתחלה הייתי הרבה פחות דרמטי, אני הייתי כותב ציוצים כי זה היה ל-50 אנשים, <laughs> ואז פתאום זה למאה, ואז פתאום... עכשיו זה כבר כאילו, אתה יודע, המחשבה אולי מאחורי ציוץ. אה, זה לא שזה כל כך משפיע, אבל זה נמצא בקצה של הראש. שהחשיפה של הקשקוש שכתבתי עכשיו, או הלא קשקוש שכתבתי עכשיו, אה, תהיה מאוד גבוהה. אבל גם מאוד גבוהה לקהל שהוא אה, נחשב מאוד איכותי. זאת אומרת, זה, זה פוליטיקאים, זה אנשי תקשורת, אה, זה, זה קומיקאים אחרים, זה יוצרים אחרים. אלה, אלה האנשים שעוקבים אחריה, כמובן לצד קהל הרבה יותר רחב, אבל יש אנשים שלא לא מקבלים את, ה, את הקהל הזה, זאת אומרת, שנמצא, אפשר להגיד, כאילו באיזושהי ראש של פירמידה, והוא באמת נורא משפיע. מה זאת אומרת? ואז ו... הציוצים שלך לצורך העניין מגיעים לפוליטיקאים, כמו שאתה אומר, ואז בנט בא וכותב לך, הצחקת אותי. נכון, אבל, אבל גם אם, בואו נגיד, צייצנים עם פרופיל יותר נמוך מפוליטיקאים וכאלה, עושים לייקים ומשתפים, זה, זה מגיע למקומות האלה. זה היה המרכז, זה היה העיקר של ה... דווקא תמיד הייתה תחושה שכאילו זה אנחנו כמין עם כזה נגד אותה צמרת פוליטית, לפעמים עיתונאית, אה, אני בדרך כלל לא תוקף עיתונאים מאף צד. אה, אבל אה, דווקא הבסיס והלב, ליבו של הטוויטר זה פשוט אנשים. שזה עדיין נשאר, זאת אומרת, העניין הזה של לבוא ולהיות לעומתי כל הזמן למה שנקרא למיינסטרים, שאתה חלק ממנו. מה זאת אומרת להיות לעומתי? כי יש תחושה באמת של <coughs> צייצנים, ובכלל כותבים כמו עצל, או יבגני זרובינסקי ואחרים, שהם מסתכלים, זאת אומרת, על המיינסטרים, והם כל הזמן יביאו את, ה... את ההופכי. <coughs> ויתנו זאת אומרת, את הזווית שאתם לא תמצאו במיינסטרים. ועל זה הם יכתבו. לא, אני חושב שאני גם אביא את הזווית הזאת. אבל אתה נמצא גם, אבל גם אל... כאן וגם כאן. הם גם נמצאים גם כאן וגם כאן. מה זאת אומרת, הם יכולים להביא גם... אה... תראה, הרגעים הכי כיפים בטוויטר זה שרוב הטוויטר צוחק על אותו דבר. באמת, שיש איזושהי, אפילו לא בקטע האחדות המרגשת, שסוף סוף אנחנו לא רבים על אה... קרנות ארנונה. <laughs> אה, אלה השלבים. אה... אבל את, מה, את, מה, את, האם אני כותב דברים פחות פופוליסטיים? האם אתה תכתוב, או... משהו, או... האם אתה תכתוב משהו, לצורך העניין, על ערוץ 12? שבו אתה עובד, אה, כי, כי זה... אתה, אתה רואה פה משהו שאתה אומר, אני חייב לצחוק עליו. או שאתה תעצור את עצמך. כי יש תחושה, הרבה פעמים שהרשת נותנת את הקונטרה, זאת אומרת, למה שנקרא מיינסטרי מידיה. לא, אז אני אגיד לך, אני לא עובד בחדשות 12, ואין לי שום... או uh, בכלל על הערוץ, או... לא, אין לי שום, אין לי שום מחויבות uh, ספציפית, uh, למעט uh, ארץ נהדרת. גם בארץ נהדרת עצמה, אנחנו צוחקים על... Eh, הרבה פעמים חלק מהתוכן. Eh, אני יכול להגיד לך שהשבוע היה... Eh, פתחתי חדשות, זה היה דווקא ביום של ההפסקת אש, אבל eh, היה תמונה מחדשות 12, שהם התחילו את התוכנית, והיו שם שמונה eh, חלונות. <laughs> זה, וזה זה, זה כאילו, אתה יודע, אין דבר יותר משדר היסטריה מזה. אז כתבתי שיש, איך רואים שיש הסלמה, מניין החלונות עלה לשמונה. אין לי בעיה לבקר אותם גם על הדברים האלה. אני חושב שביקורת התקשורת חשובה כמו ביקורת על פוליטיקאים. ביקורת עצמית יש לכם, אבל אתם בתור כותבים במקומות כאלה באמת מאוד מאוד נצפים, מאוד מאוד משפיעים. יש רגעים שאתה אומר לעצמך, כתבתי פה מערכון, שאולי אני מסתכל עליו בדיעבד ו... הוא לא הניב לא את התוצאה שרציתי. לפעמים יש דברים שלא מניבים את התוצאה שרצית, כי ככה זה, כן. זה ביצירה, אבל אנחנו מאוד, ברור לנו מה האמירה שאנחנו רוצים להגיד, ואיך אנחנו רוצים להגיד אותה. דווקא מהבחינה הזאת זה הרבה יותר מוקפד, אבל בציוצים אני מנסה לנסח את הציוצים, שיהיו, שיהיה מאוד ברור למה התכוונתי. זה חלק מה... מה לשחק עם, עם המילים וחלק מה... לשחק עם הניסוח, שהכל יהיה מאוד מאוד ברור מה הייתה האמירה במקרה הספציפי הזה. רשתות חברתיות נוספות יש לך? יש לי פייסבוק, שאני שם, לא יודע, לפעמים... סתם. כן, אתה, רוצה לפעמים. אתה רוצה לעלות טיול עם הכלב? או מתכונים של דודה, אני <laughs> נכון <laughs> <כזה, laughs> לא מעלה מתכונים לא, של כן. דודה, אבל אולי <laughs> טיולים של הכלב. <laughs> כבר יצא לי שזיהו <laughs> את הכלב. <laughs> ואז הבינו כן. שזה אני. יש לי אינסטגרם, הם הכי סובלים לדעתי, מי ש... כן עוקב אחריי, כי אני בעיקר, אין לי מה להציע חוץ מצילומי מסך של פאנצ'ים, אז אני בדרך כלל זה מה שאני מעלה. כמו שאומרים שטוויטר זה לא... זה תמונות. זה לא אינסטגרם, אל תעלו תמונות, אז אני מניח שבאינסטגרם יכולים להתעצבן שמעלים פאנצ'ים. כן, גם זה השתנה קצת לאגב. מה זאת אומרת? גם מעלים לטוויטר תמונות, מעלים תמונות לטוויטר. אבל מעלים צילומי מסך עם פאנצ'ים לטיקטוק נגיד? זה עוד לא... אתגר הצילום מסך? עוד לא הגענו לשם, אה? לא, אבל אולי תנסה, אני יודע, תפתח תדק, תראה מה יקרה. כמו שפתחת טוויטר ופתאום קיבלת הצעה מארץ נהדרת. כן, זה לא קרה ככה, אבל כן, בסדר. אני לא יודע אם... פחות או יותר. טיקטוק אתה צריך לפתוח מצלמה. או זה עוד ונו, קורה הדבר הזה? יש, אני לא, לא בטוח, הוא, הוא נסגר, הוא נפתח, הוא זק. שככה שאוהבים, אה, אני בטוח שערוצי הילדים יגידו, בוא אין איזה סאטירי, בוא נביא אותו, הוא ישמח את הילדים. מה שילדים אוהבים זה סאטירה. בול, באמת נורא צוחקים. יש סאטירה בשבת בבוקר, נקום מוקדם, נראה סאטירה. מה, אנחנו צריכים לסיים עוד שלוש דקות? מה אתם אומרים? לא דיברנו על כלום. מה, אנחנו, עברה שעה כבר כמעט? אני לא מאמין. טוב, אפשר בואו לדבר... עוד ארבע דקות, יואו, אנחנו חייבים לעבור מהר. אבל בזבזנו דקה בלדון בזה. כן, בלדון בכמה זמן עוד יש. כן. טוב, לוחצים עלינו פה. לאן אתה רואה את זה מתפתח? את כל עניין הרשתות, את הטוויטר. את ה... אולי גם את הטיקטוק, אני לא יודע מה השאיפות שלך. לא יודע, לאן אתה רואה את זה? יש לך הצעות? אני אפילו לא יודע בעצמי. תראה, אילון מאסק עכשיו עם טוויטר, אני יודע שהוא עכשיו נתן... הוא מינף את טוויטר. הוא מינף, והוא גם נתן תוכנית טלוויזיה לטאקר קרלסון בטוויטר. אה, באמת זה קרה עכשיו? כן, כן, זה ממש הולך לקרות. אז מה, אולי לעשות טלוויזיה בטוויטר? אתה כבר שם, אתה כבר בטלוויזיה, אתה כבר בטוויטר, למה לא לחבר בין שני העולמות האלה? אני עוד לא רואה איפה זה באמת מתחבר, מבחינת פרופורמנס, כאילו, מבחינת הופעה, לפחות לתחושתי אני מאוד מוגבל, יש את הדברים שאני יודע לעשות ויש דברים שאני לא יודע לעשות, אותם אני כן אשמח לעשות. כאילו, אני כן אוהב לספר פאנצ'ים, אני כן אוהב להצחיק, אבל... סטנדאפ אתה עושה. לא, אני עליתי איזה חמש פעמים ככה בשביל האתגר. כמו שאנשים יוצאים לפנסיה ועושים סדנת קרמיקה. אני מרגיש שעשיתי... לא, הייתי צריך לחוות את זה. זאת חוויה גם כיפית וגם מלחיצה בשבילי. וגם כואבת, כן. אבל אני לא רואה בזה כמקצוע. את הסטנדאפ עצמו, זאת אומרת, את הללכת מבמה לבמה ועם הופעה ולהופיע, זה אני פחות... לחטא רגליך לפריפריה. גם לחטט רגליי לצוותא נראה לי, נראה לי קשה. או לבצע. או לבצע. כשזה רחוק, זה נורא רחוק מצוותא. זה עוד עשרה מטר, עוברים שם איזה פיצה ו... תגיד סדרות, דרמה, כתיבה, משהו זה מעניין אותך? זאת אומרת, סדרה משלך, רק שלך? שאתה לא חלק מצוות כותבים. <קודבים> כן, זה לגמרי חלק מה, מהתוכניות <קודב> רואי קדימה. כאילו רועי עידן כזה במודל שרועי עידן עשה, שהוא... <קוד> כן, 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 רועי עידן עשה את זה בצורה מופלאה. וגם החברים שלי מקופה ראשית עשו את זה בצורה מדהימה. אני אמנם לקחתי חלק ב... בכל מיני מקומות שם, אבל... Ay uh, לעשות משהו כזה גם היה יכול להיות מגניב. אני כותב עכשיו סדרה לחינוכית, זה נשמע לי התחלה... מגניב? התחלה מגניבה. מה על מה? בואו נחכה עם זה, אני אבוא לפה, נקדם את זה כמו שצריך. נשמע כיף. מה, וזה קורה כאילו? זה... עברנו, אני כותב אותה עם יגאל שפירא, עברנו, יש, היה קול קורא, הגשנו רעיון, ביקשו פיתוח של פרקים, הגשנו פרקים, אהבו את הפרקים, זה התהליך שאמורים לעבור. ואישרו את הסדרה, ועכשיו אנחנו עומדים חסרי אונים מ... מול דפים, ו... <laughs> ו... ובודקים מה אפשר לעשות. מ... מ... מדהים ממש, וסדרת כן. נוער כזה, נכון? זה ערוץ לבני נוער, ילדים. כן, זה כאילו איזושהי, זה קצת יותר uh, מורכב מזה, אבל זאת תהיה סדרה, uh, להבדיל אגב מסיטקום, סדרה עלילתית, זאת אומרת, עם uh, עלילה מתמשכת. Uh, ומסתורית למהלך, במהלך העונה. אז נקודת מפנה חשובה בחיים שלך נראה לי, ככה זה נשמע. נכון, אני מדחיק אותה. אני כותב את זה כאילו, אני כותב מערכון. נלחץ מזה קצת. אבל לא, כי זה משהו שאני לא עשיתי הרבה, או לא עשיתי מספיק. לעומת מערכונים שאני כן יכול לגשת אליהם בהרבה יותר ביטחון. מדהים, המון המון בהצלחה, זה נשמע ממש כיף. אני מקווה, נראה, יש עליות, נפילות, בסדר. תעשה שם סאטירה. מלא ילדים. כן, ילדים גל... אוהבים סאטירה, איך הם אוהבים לקום בשבת בבוקר. ולראות סאטירה. סאטירה מצוירת. <laughs> האמת שיש הרבה סאטירה בסדרות מצוירות. <laughs> שאלתי על קוואק, אם אתה זוכר, היה שם ממש... כן, אני לא, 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 לא זכו לי סאטירה שם. <laughs> לא, לא, יש <laughs> לו כן. חברה ברווזה אפריקאית, ומגיעים <laughs> לאיזשהו <laughs> שלב שבו העורב דולף, <laughs> דולף. <laughs> <laughs> דולף <laughs> הופך להיות סוג של נאציזם. <laughs> מה? כן, כן, דולף הוא הצדק. זה הסיסמה שלו. וואו, אוקיי. כן, כן, אולי זה היה פעם, אולי פעם לא חסו על ילדים יותר מדי. נשמע, כמו... נשמע מאוד מעניין. אה... נשמע, נשמע כמו אה... ערוץ שלא הייתי צופה בו. אוקיי. <laughs> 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 תחפשו שאלתי אל קוואק. כן, ב... <laughs> אני יותר <laughs> בפוקימון, אתה יודע, ספיידרמן, תן לי דברים פשוטים. <laughs> אז אני חושב שאנחנו שזה בדיוק כאלה. עבדה, פער של חצי דורש בינינו, זה העניין. <laughs> כי אני בפוקימונים <laughs> כבר די עזבתי. אתה אומר איך הדור, הדור הזה הלך ו... הדור הולך ונעלם. הדור המטופש שמתעסק לי בפוקימונים. אני כבר די ג'ימון לא יכולתי לסבול, אתה מבין? זה כבר הדורים שאחריי זה... אני חושב שכל הדורות לא יכולים לסבול די ג'י. כן, די ג'ימון זה היה זוועת עולם. חיקוי חיוור למקור, ולא מוצלח. זה כמו, אתה יודע, לאסוף קלפים של סופר גול, אבל שזה לא נקרא סופר גול, שזה נקרא משהו אחר. נכון, יש משהו אחר. יש משהו אחר. אני סיימתי פעם אחת אלבום של סופר גול. סיימת? כן. והגשת אותו וקיבלת פרס? הגשתי אותו. ואני מחכה לתוצאות. עבודה בעיניים, תמיד אמרו, היו אומרים, אתה מסיים את האלבום, אתה מרגיש אותו, ואתה מקבל משהו. אה, זה לא ידעתי? אני אגב לא רציתי להגיש את האלבום, אני רציתי את האלבום עצמו. היום הוא שווה הרבה. עונה 94-5, היום הוא בטח בפח איפשהו, אני לא חושב. אתה עדיין מול קבוצה? כבי חיפה בטח. טוב, אז ברכות, אתה יכול לצאת עם האולפן, לקחתם לנו אליפות. תודה אגב על הבלונים הירוק-לבן שהכנתם לי פה בכניסה, זה באמת היה מרגש. לא שאל לתל אביב סיכוי כלשהו העונה הזאת. לא אמרנו שמעלים את ברק בכר לשיחה? לא, לא, זה לא יקרה. זה לא יקרה? דולב חזיזה איתנו על הקו? לא, אולי אצילי, מה אתה, יש לך איזה פאנצ' אצילי עכשיו? בשעה הזאת עכשיו, לא. יש לי להגיד עליו. הבנתי, בסדר, טוב ש... הוא לא חגג אתמול, חזר לשער הביתה. <laughs> טוב, רשף, היה לי מה זה כיף, אנחנו צריכים לסיים, עבר 45 דקות, uh, וזה, וזה הרגיש לי כמו 10, אז נכון. uh, אולי צריך לעשות איזושהי השלמה. לראות מה יהיה עם הסדרה, ומתי ייחסו עליך, ומתי תעבור להיות... אה, בהמשכים, זה... כן, זה פרק שני. הסיפור המשעמם בעולם עם המשכים. בוא נלך על זה, אני חושב שזה יתפוס. מתי, מתי רשף שי יעבור להיות דובר? ואצל מי הוא יעבוד? אצל איזה חבר כנסת הוא יעבוד? אני באתי להיות תסריטאי פוליטיקה לא מעניינת. יפה, למדתי המון אבל. זה שבן אדם בא וכותב משהו בטוויטר ומוצא עצמו בארץ נהדרת, זה חתיכת דבר. זה הסיפור. רשף, המון המון תודה, היה ממש כיף, ותודה להור שלנו אליי, הגנה על המפיקה יובל כהן, הטכנאה שלא שלנו, אמרי, זינגר, אתם הייתם בברשת איתי בר שמור, בשבוע הבא משפיען או משפיענית, אתה קורא אצלך משפיען אגב? לא. יוצר תוכן. שבוע לא. הבא יוצר תוכן, או יוצרת תוכן מהגדולים במדינה, כמה ברשת. קצת פחות גדול מעכשיו, זה רק הולך להתדרדר. <laughs> <laughs> קחו <laughs> את <laughs> זה בחשבון. תודה רבה על, ה... <laughs> על הרמות. ביי ביי ביי.